אוקיי, אז פה פתחתי מפתח 19, מפתח 14 פה. אלה החלקים שכרגע יש לי בחוץ, שזה אלה, זה הבורג ואלה. עכשיו אני צריך עדיין לשחרר כאן את הבורג כדי להוציא את הגלגל. הגלגל כבר למעשה משוחרר, אין בעיה, אתם רואים? משוחרר לגמרי. נפתח כאן ונוציא אותו החוצה. אז עוד כמה חלקים פירקתי. אני דואג לשים כל חלק במקום שאני אזכור איפה אני מחבר אותו. יש לי חלק כאן, אני יודע שהוא באזור הזה, החלק הזה היה בצד הזה ואני שם אותו בצד הזה. אלה החלקים שפירקתי מהבלם טוף. יש לי כאן את הבלם טוף מפורק, אני בדק שאין לי פה חלקים שאמורים ליפול. פה גם כן איזשהו חלק שהוצאתי, וזהו. בשלב הזה, הוצאה של הגלגל, לוקח את השרשרת קצת קדימה, מוציא את השרשרת מהגלגל, אוקיי? וזהו, אני יכול להוציא את הגלגל החוצה. השרשרת כבר לא עליו, שולף אותו החוצה. הוא לא תקוע. אוקיי, אז הגלגל לא יצא, יש פה איזה משהו קטן נוסף שאני צריך להוריד, וזה כאן, פה יש איזשהו חלק בורג נוסף שגם אותו אני צריך להוריד, נפתח אותו, נוריד אותו, ואז הגלגל ישתחרר. הכל מפורק, הבורג פה מפורק וזה יצא מחוץ. הנה הבורג כאן. אני חושב יכול פשוט לשלוף את הגלגל החוצה, להוציא אותו. הנה, זה נפל, נראות, הצד שנפל, אני ארכיב את זה בחזרה. פה יש לי את הטוף. אוקיי. פה אתם יכולים לראות שגם זה נפל, אני יודע מה לעשות עם זה. וגם זה נפל. שתי החלקים האלה, שולחים להיות פה. זהו, עכשיו אני צריך לשים את הבלם טוף. יש לי בלם טוף, אוקיי, שכבר די שחוק, אוקיי, את זה אני צריך להחליף. פה יש לי את הבולם, את החלק, פה יש לי את הערכה, אוקיי, שלפנים יש את החלקים, קרקורית של הונדה. זה החלק, ופה יש לי את החלק הזה, עכשיו אני צריך לפרק את זה ולשים את זה. אז יאללה, ניגש לעבודה. רמת השחיקה של החלק, אני לא יודע, אני אנסה ללמוד עכשיו. שימו לב את רמת השחיקה של זה ולרמת השחיקה של זה, אתם יכולים לראות את ההבדל. ננסה להראות. זה הקודם, זה החדש. קודם, חדש, אוקיי? אני רוצה להראות לכם איך זה עובד. למעשה ככה הברקס עובד, יש את החלק הזה שמתקפל, וברגע שהוא מתקפל, זה מסתובב. כשזה מסתובב, הקצוות למעשה בולמות, אוקיי? אני אראה לכם מכאן, ככה. זה הדרך שזה בעזרת. והנה זה מפורק, מה שצריך לעשות זה פשוט להכניס איזשהו מברג מפה, למשוך, אוקיי? אפילו ביד אפשר לעשות את זה, מושכים וזה יוצא, רואים שזה יצא לגמרי כרגע, גם מפה וגם מפה. החתיכה הזאת. כן. ועכשיו... ולהקפיץ לו ככה. תעשה, תשים. אני צריך להביא את זה לפה. אני בודק שזה עובד ככה. כל החזרתי גם את הגלגלי שיניים, יש לי פה את החלקים האלה שבעזרתם אני צריך לשים את זה, וזהו, מעמיסים את זה בחזרה לקטנוע. צריך לבדוק שכל חלק חוזר בדיוק למקום שבו הוא היה, אז עכשיו אני מרכיב את זה בחזרה.
הגלגל בחזרה, חזרה למקום שלו, הברגה כאן וכאן, נכנסה לזה פה, עדיין יש לי לחבר את הדבר הזה פה, ועכשיו אני צריך פשוט לכוון את, את הכיוון של הגלגל בעזרת האלה.